חודש טוב. אז אמרנו שהדימוי העצמי החיובי שלנו על עצמנו, את עצמנו, גורם לנו לעגל פינות. כי אם אני אדם מוסרי, אז אני בטח לא אשקר, בטח לא אזייף ולא אגנוב, אבל זה לא ככה. דווקא דימוי עצמי חיובי גורם לנו לעגל פינות, לזייף פה, קצת לרמות שם, קצת לשקר, לכן אנחנו צריכים להיות מודעים לזה. אז מה עושים? א', אוספים מחמאות ומדייקים מה בדיוק היה טוב. כשמישהו מחמיא לי על, לא יודע, על משהו שאמרתי או שעשיתי, על הכוונות הטובות שלי, על הנכונות שלי, על הצעד האמיץ, אני שואל, מה בדיוק אהבת? להבין כמה אני טוב גורם לי לראות את עצמי באור חיובי הרבה יותר, באור גדול הרבה יותר. השם עושה לנו לעשות מעשים מסוימים כי אנחנו עם קדוש, עם קדוש, עם גדול. הסטנדרטים גבוהים יותר, אני לא אפול למעשים נמוכים יותר. זה דבר ראשון. ב', לבחור את החברה שלי. יש את חוק הממוצע החברתי, שאומר שהאדם הוא הממוצע של 5 האנשים הקרובים אליו. אז אם אני מסתובב בחברה גבוהה, מוסרית, עם סטנדרטים, אני איישר קו. אני פחות אפול לדברים נמוכים. אם אני מסתובב בחברה שמזלזלת בחוק, באמת, במוסר, אז אני איישר קו עם החברה הזאת, עם הסטנדרטים שלה. ודבר שלישי שמאוד עוזר, זה ערנות. כשאני עייף, אני פחות מוסרי. אומר דוקטור מיכאל הרלינג, כשאתה עייף, המוסר שלך עייף. אנחנו מכירים את זה עוד הרבה קודם, שהתורה אומרת על עם ישראל שהוא עייף ויגע, ולא ירא אלוהים. העייפות גורמת לסטנדרטים נמוכים בתחום המוסר ובעוד תחומים. לכן ככל הניתן, ישן טוב בלילה, שנת חמוד בצהריים, שלפי המנגנון הטבעי של הגוף הוא חיוני, יש לנו 2 מחזורי שינה, 1 בלילה ו1 קצר ביום. אז לסיכום, דימוי עצמי חיובי יגרום לנו לעגל פינות, בוא נרים אותו עוד יותר, והסטנדרטים שלו יעלו על ידי מחמאות, על ידי דיוק במחמאות. מה בדיוק אהבת? תספר לי, אני רוצה להבין כמה אני טוב, זה דבר אחד. הדבר שני, חברה טובה גם כן סטנדרטים גבוהים, ובנוסף ערנות. כשאני ערני קל לי יותר להבחין בין אמת לשקר. חודש טוב.